שלום עם דגול, קוראים לי אביחי לוי והחיים שלי הם דרמה. עברתי 2 השתלות כליה, 170 ניתוחים, אין סוף דיאליזות ואני רק בן 30. הרופאים נותנים לי מספר חודשים לחיות ואני חייב לעבור השתלת כליה שלישית. ולא רק זה, יש לי בגוף חיידק טורף שתוקף לי את הכליה והורס אותה. ובגלל זה אני חייב להישאר בארצות הברית, לעבור את הטיפול ולנצח אותו. זה עולה כסף, המון כסף. אני מבקש מכל עם ישראל, בעצם מכל העם היהודי, לעזור לי להציל את חיי בחצי שקל כל אחד. בשבילכם זה כסף קטן, בשבילי זה אושר גדול. אני רוצה לחיות.